היי לכולן, איזה כיף שחזרתן לעוד ולוג. אז אם אתן כבר מזהות את הספה, אני אצל אחותי. האמת שממש בוקר, אנחנו הולכות עכשיו לקחת את קימוש לגן. כן, קימוש, הוא בהסתגלות, נספר על זה קצת יותר מאוחר. אז הוא הולך היום לארבע שעות, זה כבר יום שלישי שלו. כן, חיים שלי. וזהו, רגע אני אראה לכם אותו. שלום, יפה שלי. שלום, מפה, תראה. מפה? יפה של דודה שלך. כן, זהו, אז אנחנו הולכות עכשיו לגן, ואחרי זה אני גם אראה לכן איזה יפה הם עשו פה את הדירה. אמרתי לכן שזה כיף לראות לפני ואחרי, אז כבר ממש ממש כיף פה ונעים פה ויפה פה. זה עוד לא הסוף, אבל זה כבר ממש השתפר מהפעם הקודמת. בוא אליי. חוץ מזה, עשיתי אתמול ציפורניים. כן, זה לא ג'ל, אני עושה עם הטופ של אסי. האמת שהלק עצמו הירוק זית זה לא של אסי, זה של קרליין. אז אני גם מקווה שזה יחזיק, אני מאמינה שכן, כי נראה לי שהטופ זה מה שמחזיק את הלק. כן, זהו, אז סוף סוף הידיים שלי נראות נורמלי. ויש לי פה גם חבילה משני יעקובי, שממש לפני שיצאתי לאחותי, השליח הגיע, לקחתי ויצאתי. אז אני אראה לכם את זה גם עוד מעט. אז אנחנו נלך לקחת את קימוש ואני חוזרת אליכם. זהו, אז חזרנו הביתה, לקחנו את קימוש, היה קצת קשה. האמת שעוד מעט אני אשב עם אחותי, ועשיתי כזה כמה שאלות באינסטגרם, נבחר כמה שאלות. תמיד אתן שואלות עליה, על קים, אז יש כמה שאלות מעניינות, אני אבקש ממנה שתענה. ובא לי להראות לכן ככה מה הם עשו כבר בדירה. אז קודם כל, אני לא יודעת אם אתן זוכרות, הספה לא הייתה פה, היא הייתה איפה שאני עומדת עכשיו. אז הם העבירו אותה, רגע אני אבוא מהצד השני, ולדעתי זה ממש ממש מתאים פה. הגיע להם השולחן שזה שחור עם עץ מושלם, שמו שטיח, אז המשטח של קימוש כבר לא פה. פה יש אדום בצבע ירוק כהה, והטלוויזיה, תראו איזה יפה, זה המזנון שביחד עם השולחן, זה הסט. אני ממש ממש אוהבת את הפינה הזאת. הראיתי לכם פעם קודמת שאחותי הכינה את הבקבוקים עם העלי כותנה האלה, איך שלא קוראים לזה, גבעולים, אני יודעת מה. פעם קודמת ניסיתי להשאיר לכם לינקים, משום מה זה לא נתן לי, אז אני אנסה להשאיר בתיבת המידע עוד פעם. פה יש את הסלסלה עם הקרבוליות, ופה אפשר לראות, הם העבירו את השולחן שהיה פה, הם העבירו לפה. יש את המחשב שלי שאני תכף יושבת לשיעור לזום. עם הזמן הם ישימו פה כנראה שולחן קצת יותר גדול, אבל אוי, כמעט נפלתי, אימאלה. כמובן כל הקבלים, כל זה לא יהיה פה. אני כבר מוכנה לשיעור, יש לי פה את הכוס תה שלי, את החבילה משני יעקובי שאני אראה לכם קצת יותר מאוחר במהלך היום. פה אפשר לראות את השידה, ופה אפשר לראות את ג'ן. ג'ן מנקה. אז יש פה שידה בצבע שחור, שידה קוראים לזה, לא יודעת, ג'ן קוראים לזה שידה, קוננית. פה תהיה מראה קטנה עגולה כזאת, שחורה גם ממש יפה. ותראו את כל הקוננית הזאת, איך שהיא שמה פה את התמונות והדברים, מה זה, אהבתי, רגע תסתכלו. יש פה את הריחן ואת הנר מספרינג שאני הבאתי לה. תמונה מסרילנקה מלפני החתונה שהם עשו צילומים, ופה זה מהיום של החתונה. עוד קצת תמונות, הכל לא גמור עדיין, כן, אבל יהיה פה עוד דברים או תמונות, אבל זה הווייב. וזהו, תראו, כאילו בעיניי זה ממש ממש יפה. הווילונות בהמשך יהיו קצת יותר עבים, או שיהיה עוד וילון, זה לא יהיה כזה שקוף, אז זה יהיה עוד יותר יפה. וזהו, תגידו לי, תכתבו לי למטה מה דעתכן. אני ממש ממש אהבתי את השינוי. את מנקה פה בדיוק. תראו את המנורה, איזה יפה, מקש. רגע, אני אתקרב, אני אראה לכם. ג'ן, מאיפה המנורה הזאת? מיקאה. וואי, ממש ממש יפה. בנוסף הם תלו 35? 95, גם שווה, וואי. פה הם תלו את הטלוויזיה, יש פה את המדף הזה מנמטה. הנה, הכל יפה כל כך, ג'ן. כיסא לבן. חיים שלי, רק שיגיע, ההון שלנו עומד. לא, יגיע. זהו. שטיחים, עניינים, אבק.
וואי, ממש יפה. כן, וזהו, זה מיני סיור בית. כל פעם שאני אבוא לפה והם יעשו משהו, אז אני אתקן אתכן ואני אראה לכן את התהליך ואת השינוי. אני אישית ממש כבר כאילו כיף לשבת פה, יש את הפינה של הספה עם הטלוויזיה, אתמול ישבנו, היינו סדרה. סופר כיף, וואי, איך התגעגעתי לבוא אליה. זהו, אני עכשיו אלך לשיעור שלי בזום, ויותר מאוחר אני ואחותי נכין לאכול משהו ואנחנו נשב ונפטפט איתכן על השאלות ששאלתן. אנחנו נבחר כזה כמה שאלות הכי מעניינות, היו שאלות יפות, ואני חוזרת אליכן. שזה הדבר הכי טעים בעולם. סתם. קיצר, מה שצריך, שתי ביצים. נראה לכם איך מכינים. שתי ביצים, שתי כוסות קמח. שתי כוסות את בטוחה? כן. מה את מחיצה אותי עכשיו? כי זה מלא. לא, שתי כוסות קמח משלוש חלב מים. אוקיי. כן, וואי, עכשיו את מערערת אותי. בוא נראה. אחרי שג'ני ראה לי את כל הביטחון העצמי שלי, היא בדקה בספר מתכונים שלה, וזה שתי כוסות קמח כמו שאמרתי. אז לא לערער אותי, אני מכיר. זה המתכון היחיד שאני יודעת לעשות. ואני יודעת בעל פה. שתי כוסות, ועכשיו באותה כוס, לפי הגודל כאילו, 1.5 חלב ו-1.5 מים. אני חייב לסדר את הכבלים האלה, אני שונאת את זה. זהו, עכשיו צריך לערבב, ותכף נוסיף טיפה מלח, ממש כאילו רבע כפית כזה, וכף סוכר. In the moment our lips touched, the rush sent us straight to the moon. I should have known that we'd be coming down. זהו, אז הבלינצ'יקי מוכנים, ימי, זה ריח טוב. אני אוהבת לאכול את זה או עם החלב המרוכז, גדי, או עם סוכר, אני גם אוהבת. אתה בא לאכול? שמעת את מתי רמה? תפקיד אחד היה לך. קראתי משהו בדיוק. התחברתי למושב של העבודה, לא זוכרתי. הבנתי. זה הצלצול? לא, זה חוזרים לשיעור, עושה לנו שיר. שיהיה לנו כיף לחזור. כיף לך? לחזור. גן ילדים אצלנו. חמוד. אתם כנראה לא שומעים את זה כי זה די חלש במחשב, אבל המרצה שלנו שם לנו שיר כדי שנחזור לשיעור, שנדע שההפסקה נגמרה. איזה חמוד. כמה דברים כאלה המרצים אצלנו? בתיכון לא התחשבו בי ככה. מעניין אם הוא צופה ביוטיוב שלך. ממש. זה בושות. פתאום הוא אומר לך, פתאום הוא שומע את הדברים הנחמדים שאת אומרת. מה, אני לא אכת את סיום. כן, אני אגיד בשביל כנס. טוב, אז אמרתי לכן שאני אראה לכן את החבילה משני יעקבי, בדיוק צילמתי סטורי, אז הנה זה פה. כמובן שהכל יגיע ארוז בסקיות בד כרגיל, ויש עכשיו 20% הנחה על כל האתר לכבוד סוף שנה. נתחיל מהתכשיט הראשון שאני מחזיקה כדי שתוכלו לראות יותר טוב. אז זה אגילי אליס, אני ממש ממש אוהבת את הסטים אצלם, הם תמיד ממש מיוחדים ו... אני אמדוד לכן בהמשך על האוזן, אבל אתן רואות, כאילו נשפך כזה מאחורה, וזה סופר יפה. אז אני אניח את זה פה, ונמשיך לתכשיט הבא. התכשיט הבא הוא צמיד מליבו, שאני מתה על הנוכחות שלו. אני אוהבת שהלולאות כאלה גדולות, ובאמת מספיק לשים רק את הצמיד הזה, בלי שום דבר ביחד איתו, ויש לו מלא נוכחות, והוא יפה ומושלם, מושלם, מושלם. נמשיך לשרשראות. אז זו שרשרת ששמתי עליה עין די מזמן, שרשרת גורמט לורי. עוד פשוטה, אבל גם כן עם נוכחות, היא די צמודה לצוואר, אז זה סופר.
סופר יפה וישתלב לי טוב עם השרשראות שכבר יש לי, אני אבנה כל מיני סטים. והשרשרת השנייה הזו שרשרת סנייק שהיא ארוכה כמו שאפשר לראות. בפעם הקודמת בחרתי שרשרת די קצרה ודקה וראיתי שממש ככה זה שדרג לי את הסטים שבניתי, אז החלטתי שאני חייבת גם אחת ארוכה. גם השרשראות שעליי פה משני יעקובי, זו השרשרת הקצרה שדיברתי עליה, וזו שרשרת ארוכה ככה שאני בזמן האחרון פשוט לא מורידה אותה ממני, וגם הטבעת של שני יעקובי. אז כן, אני סופר מרוצה. וזהו, עוד מעט אחותי תביא את כימוש מהגן, תכף השעה 12, עוברות הארבע שעות האלה. ג'ן, איך את? ואחרי זה אנחנו עובדת, ואחרי היא עובדת מהבית כרגע כמה שעות, מנצלת את הרגעים. לא! מה זה? מי שם? מי שם? מי שם? חיים שלי, חיים שלי, חיים שלי! מי שם, מי שם, מי שם, מי שם? אוהבת אותך. אני אוהבת אותך! אוהבת. אוהבת, אוהבת, אמת, אמת. איך היה בגן? קים קים. בוא. בוא, אני מרזיקה אותך, חיים שלי. אוי, איך אתה עומד? איך אתה עומד, חיים שלי? תראו את הנעלי בית שלו עם הפינגווין. אני מתה. אני מתה עליך. ועכשיו אני גם אעבור על השאלות ששאלתם. קודם כל ראיתי ששאלו בת כמה את ומתי התחתנת. 28, התחתנתי לפני שנה וחצי. בואי, תשבי איתי. בואי, טובה. כן, כמו כולה. אני רק אלו הג'ינס שלך. נקנה בקסייפה. כימוש. וואי, וואי, שלא ילך לקולה. טוב, בואי נראה כמה שאלות. קודם כל, שאלו על ההתאקלמות בגן, שקימקים עכשיו התחיל ללכת השבוע, נכון? יום ראשון? כן, התחיל ביום ראשון. אז האמת שאנחנו עדיין... בהתאקלמות. אנחנו עדיין בשיא התהליך. היום היה היום השלישי של כימוש בגן. זה קשה. זה קשה לילד, כי הוא בעצם לא מבין מה קורה איתו, ולא מבין איפה אימא ואבא. זה קשה לאימא. היום בבוקר לקחנו, כן. אם הייתי יכולה, הייתי נשארת אותו בבית באהבה גדולה. אז זה תהליך. זה תהליך, אבל גם אני צריכה להתרגל, וגם הוא צריך להתרגל. היום בבוקר כשלקחנו אותו, אז מסכנה יצא כולה עם דמעות וככה. כן. חיים שלי. זה קשה, כן, טוב, נראה לי זה לכולם קשה, לכל האימהות. זה קשה. לכל הילדים, אבל... זה לשחרר, הוא איתי יום-יום, זה פתאום לשחרר אותו, פתאום... אני לא יודעת מתי הוא אכל, פתאום הוא לא אוכל. ממצב שבבית הוא אוכל הכל, למצב שהוא מוכן רק בקבוק. הוא גם אוכל ממש טוב, טפו טפו טפו, שאני אשתף עין. אז זה קשה, זה קשה, וזה מלווה באיזושהי רגרסיה, אבל... טוב, שאלו גם מה הכי קשה בלהיות... מה הכי קשה לך בלהיות אימא? לילות. הלילות. הלילות, כן. וואי, הוא קם הרבה. הוא עדיין קם לאכול כל 3-4 שעות. חיים שלי קטן. טוב, הלילות. אבל שיהיה לך לבריאות. והבקרים. התרגלת לקום מוקדם? כן. כי את כן אוהבת לישון, את לא מאלה שקמות ממש מוקדם. היום אני כבר לא חולה, היום אני כבר לא זוכרת. לא זוכרת אחרת, האמת. מה זה? מרוב שהתרגלתי כל כך 6-0-0, השכמה. אני לא יודעת מתי שמתי שעון מעורר פעם אחרונה. ברמה כזאת. טוב, עוד שאלה מעניינת. בכנות, האם היה לך משבר שאת כבר לא את לעצמך, אני מקווה ששומעים, אלא אימא שזקוק... ודיג'יי. אלא אימא לעוד יצור שזקוק לה. האם היה לך משבר שאת כבר לא את לעצמך, אלא אימא שעוד מישהו כימוש זקוק לך? זה קצת עצוב, אבל הוא הפך להיות באמת כל התכלית שלי. כאילו,
בא לי משהו אחר. בא לי להיות... אבל בהתחלה כן היה לך, אני זוכרת את זה. היה לי כזה תקופה שהיה לי... שאני חושבת ש... היית עושה פליגנסת לי קרות. אבל לא. לא, כאילו... זה מוזר. זה מוזר כי את יולדת ואומרים לך, את אימא, אבל את לא מרגישה שאת אימא. את אותה בחורה שהיית אתמול, אבל עכשיו אומרים לך שאת אימא, את עוד לא מבינה מה מתלווה לזה, את לא מבינה מה דרוש ממך, את לא יודעת איך לטפל אותו, את... זה קשה, אבל זה מגיע עם הזמן. אני חושבת שאת מתחילה להרגיש אימא, אני בכל אופן באתי להרגיש אימא, אחרי כמה חודשים את מבינה את העומק של זה, את העוצמות של זה, כמה שזה מדהים. אבל... ג'ן, כשהוא הולך לישון, היא רואה סרטונים שלו כי היא מתגעגעת. וואי, היא כאילו בכל חלק בגוף שלך את אימא, באמת. כן. היא רואה, אתמול, סבבה, אנחנו יושבים פה, הוא נרדם כאילו לפני חצי שעה. היא מתחילה לראות סרטונים שלו, אני מתגעגעת אליו, אני זה. קים, אתה יכול שנייה להשתיק את זה? תודה חיים שלי. עוד שאלה, את מדברת איתו בעברית או ברוסית? גם וגם. בעיקר ברוסית, קצת משלמים עברית, אבל משתדלים גם וגם. אז עכשיו רוסית, ומתי הוא ילמד עברית? בגן הוא גם ילמד. גננת שלו, זה טוב שיבין עוד שפה, אני תמיד בעד, ואני ממש שמחה שאני יודעת רוסית, וזה לא, לא כאילו, לא מרגישה שזה... לאן? זה רק נותן עוד. וואי, שלא יהיה את הכל. כן, רגע, אני רוצה לשים אותה. שלום! אתה בא אליי? אתה בא אליי? אוי, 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 אוי. אני אוהבת אותך. קים, קים. קימוש. בוא. תראה לנו איך אתה עומד. מה הוא קלט? את הטלפון? הוא רואה את עצמו שם, יכול להיות? לא נראה לי, אבל שהוא רואה. אתה רוצה לראות את עצמך? ולשמוח? קים, כתוב אותם. איזה חמוד זה? כן, יש לי עוד כי עדיף בשביל... תכלי, זה הרבה יותר נוח מהאדידס, כאילו, שצילמתי לך וזה, זה מגניב. כן, אבל זה חם, זה כאילו הרבה יותר... יותר פרקטי. זה ילד אחרי הכל, כן. בוקר טוב. איי, השעה 6:20 בערך, קמנו ב-6. אמרתי לאחותי שתמשיך לישון, שאני עם קיוש. אני כל כך כיף לשבת איתו פשוט ולחבק אותו. למרות שהוא לא יושב הרבה, הוא הולך לשחק כל פעם. כן, אבל נראה לי היום אני כבר אחזור הביתה, אז אני רוצה להיות איתו קצת. מסכן, בלילה הוא מתעורר די הרבה. כנראה בגלל ההתאקלמות בגן וכל מה שעובר עליו, הוא צריך להתרגל להכל וקצת קשה לו. אז הוא מתעורר הרבה. ובוכה, והיה צריך גם עזרה ככה קצת בא להירדם יותר ממה שבדרך, כאילו בדרך כלל הוא נרדם לבד, ואתמול היה לו קצת קשה, אבל זהו, עכשיו קמנו, ב-8 הוא ילך לגן. כן, חיים שלי, כמה אתה מדבר בבוקר הזה? כמה אתה מדבר? אז זהו, נראה לי שאני אסיים את הוולוג פה, כי כמו שאמרתי, אני חוזרת היום הביתה. כן, ואני אתחיל וולוג חדש בבית. אז אם אתן עדיין לא רשומות לערוץ, זה הזמן להירשם, לעשות לייק לסרטון, להשאיר תגובה, לא לשכוח. אני אשתתכן מלא. אנחנו ניפגש בסרטון הבא. ביי ביי.